הופה. יש? אוי יא. תתחבר? שלי אותה. איפה אתה? שלי אותה. Baddies lost the ability to perceive time and space normally. What? It's complicated. I'll go as fast as I can. אוקיי, הנה אני. הופה. איך אתה כבר רמה 11 על הזזל? מה? אה, כי עשיתי קצת נצמות. אוי שיט, יש פה קרנפים. מה זה היפופוטמים האלה? לא יודע, אני אפילו לא רואה את החיים שלהם. טוב. שיצר, איפה אתה? אבל הנה אתה, תראה אותך? כן, די. די. אבל די, נראה טוב. אוקיי. קיצר. שם יש מפל מים, זה לא מעניין. אז בוא נלך לפה, בסדר? מה, יש לנו סיכוי נגד זה? כן. משתמש גם עם הרימון והטילים ויצר. הולי שיט. אה, זה האולטימייט שלך. למה השתמשתי בו? עשית חץ למעלה? כאילו, כן, אבל לא ידעתי שזה... קיצר, בוא לפה. מה זאת אומרת, אני עושה? אני עושה אינסטנט ריפליי. הם חסוך אחורה. כן, אני מנסה. לא יורד, אני מתאים. או, כאלה. יפה. או, היי, יש פה עוד אחד. יפה. אתה משתמש עם הטילים? זה מאוד אפקטיבי. אז לא, לא ממש לימדו אותי. אז אני מנסה לאלתר. אר אחד, הם לא מלמדים אותך. זה לא שהיה איזה טוטוריאל כאן. טוב, אתה בא? אוי. אלה... מוקשים. שום אפשרות לראות בהם? כן. כן, תראה בהם. יש פה... סקאוס שהולכים להתקיף אותנו. תתכונן להילחם בהם. אוי ויי, מה זה הדבר הזה? איזה מי... זה עם המגן? כן. הוא פגיע מאחורה. תיזהר לא לאבד את המגן שלך. הם תיזהר מהדיסקיות שהם זורקים. יש אליי אחד עם מגן. אתה יכול להגיף אותו? אה.
אתם. נלחם באחד עם הגן. יש טריק יפה שאתה יכול לעשות כשאתה קופץ עם החרב. אם יש את ה... יש מילי, זה... מילי זה... זה משלש. מגניב. רגע, נגמור לי הכדורים, מה אני עושה? תחליף נשק, יריב רחוק. ותשיג פיקאפס, גיז כזה. עם האלה גם. בסדר, אני מתאר את זה. יפה. השמדנו אותם. הטילים עובדים ממש טוב על המוקפים. הם עוקבים אגב. אם אתה מכוון לאזור. כן, אתה יודע. בעיקר. פוף. טוב, יש? אם אתה רואה כזה דברים שנראים כמו יהלומים, זה פיקאפס. אפשר להרים. למה זה לא נותן לי? אתה פשוט הולך אליהם. כמו יהלומים גדולים. אם זה אדום אז אני לא יכול? אדום זה ארמור. מתייס? כן, זה אני. Bloody scars, I knew I couldn't take them and there was a crack in the rock. And you couldn't fit in it while wearing a javelin. Wait, I think this passage leads me to the rune I was looking for. I'll keep going. Stay where you are. I can handle myself and I'm already here. There'll be another entrance. Meet me inside. טוב, אנחנו נכנסים פה לאיזה מבצר שלהם, אני חושב. כן. עומים קופים קטנים. נייס. הייתי? כן, מאחוריך. או היי, רגע, איפה זה? למדת פה? וואו, יש פה סטורם אלמנטלס. נראה לי שהורגנו את כולם, נכון? כך נראה. טוב, יאללה בוא. הנה. זה זמן טוב לשמור את הריפלי שלנו. איך אני עושה את זה? שייר בטון ואז ריבוע. בוא נתחיל. יאללה בוא. בוא נחסית. אוי ביי, זה היה טעות. מה? לרוץ אליהם עם חרב.
כן, כי חרב לא עושה הרבה, כאילו לא... לוקח לה הרבה זמן להתאם. אופס. יפה. אוקיי, מה יש פה? אנחנו נצטרך לתקן את הדבר הזה. הדבר המתחשמל הזה, צריך יהיה להרכיב אותו. נכון, קטן עלינו. לא, זה לא רליק שצריך לתקן, זה פשוט מלכודות. או משהו. אפשר לא מלכודת. בסדר, לא נורא, נורא. יהיה בסדר. יהיה בסדר. יש פה, נייס. מה זה, מה אני עושה? זה לקרפטינג. הדברים האלה זה לקרפטינג. שלא שאנחנו עושים את זה יותר מדי גדול פה, אבל... אוקיי, יהיה פה קרב, נכון? נכון. אני כפור. כפור? ניסי אותך. או, וואו. תקפוץ הרבה פעמים. זה זמן נכון. וואו. יש פה הרבה מהם. כי עשיתי עליו את הזה. עשית עליו אולטימייט? כן. יאללה בוס. תודה, תודה. זה זמן טוב לעוף. מה? פשוט בטן. תיזהר מהכדורים האלה, הם סתם מורידים לך שריון. איזה כמה כדורים. איך אני דוהה באוויר, תזכיר לי? R3. יש לי הרגשה שאנחנו עוד מעט נהיה במקומים קו בוס. או, היי. כן. יש פה כזה כמו שחיסלת פעם שעברה. או, יש פה שניים? או שלושה. איי,
21. אה, עשיתי עליו אולטימט. האולטימט ממש טוב. כן, ממש חדר. שתהיו עוד? בינתיים חוטף מכות ועוד שנייה מת. שהוא עושה את הזה שלו. לא, איזה הוא, הוא סופר להיות אנחנו. יפה. מגניב. ייי, איזה כיף. סיימנו. ניצחנו, ניצחנו, כן, כן, ניצחנו, וואו.